אנחנו נדבר היום איזה מצות לאכול בפסח. אנחנו רואים, והנה פה ראיתי בדרכי לכאן, יש אחת החנויות, מלא סוגים של מצות, וגם פה בכניסה לבית הכנסת, מלא סוגים של מצות, ועבודת יד ולא עבודת יד, שמורה ולא שמורה, רגילה והוא זה, ומלא חותמות, מלא בדצים. אולי ננסה לעשות טיפה סדר בנושא הזה, איזה מצות אנחנו רוצים ומעוניינים לאכול בחג הפסח. בדורות שעברו כל המצות היו מצות עבודת יד. מי שיצאו אבותינו ממצרים יעבדו חמים. המצות היו מצות עבודת יד, זה ברור ופשוט. התפתחות של התעשייה, האפייה בסיוע התחילו בסיוע של מכונה. מצות מכונה נחלקו הפוסקים. למה? מה המחלוקת? האם בכלל אפשר לצאת בזה ידי חובה? כי יכול להיות שלא ניתן להיזהר כראוי מחשש חמץ. הרבה פעמים כאשר במכונה נופלים פירורים, נשארים פירורים, צריך הרי לנקות את הכל. עוד דבר, כוונה לשם מצאת מצווה, הרי זה מכונה, מה שייך כוונה? חכם בן ציון עליו השלום היה אומר, כשאופים מצות בגריל, עוד מעט נדבר על זה, צריך כל הזמן לשים את הרגל או את היד על המפסק. למה? שכל הזמן יהיה לשם מצאת מצווה. הוא סבר חשמל כל רגע ורגע זה מעגל חדש. גם אם אמרת לשם מצאת מצווה במעגל הראשון, לאחר מכן זה מעגל חדש. צריך כל הזמן לומר לשם מצאת מצווה. או בפעם הראשונה לומר לשם מצאת מצווה ולהניח את היד או את הרגל. כן. נכון, אבל כל רגע ורגע זה מעגל חדש, ובמעגל החדש לא נאמר עליו לשם מצאת מצווה. אותו דבר הרב בן ציון היה אומר שעושים ציצית. לשם מצווה ציצית, ציצית מכונה, צריך כל הזמן לשם מצווה ציצית. היה לו כולה גדולה בזה, וכך פסק הרב יעקב יוסף עליו השלום, שכאשר גוי מבשל משהו בפלנצ'ה חשמלית, בכלי חשמלי, אין לי בעיה של בישולי גויים. ולמה? כי כל רגע ורגע זה מעגל חדש. נכון שהגוי הדליק, אבל מעגל הסתיים, זה כבר לא הגוי, הוא רק עשה גרמה, אין גרמה בבישולי גויים. וכך היה מורה ובא רב יעקב יוסף לכתחילה. אנחנו לכתחילה, מה זה אנחנו? הרבנות הראשית והרבנים הראשיים לכתחילה לא יקלו בדבר הזה, אבל הרבה פעמים חשוב לדעת את זה, לצרף. מה זאת אומרת? בהפסד מרובה, וגם זה חשמלי, חשמלי הרבה יותר קל. כן, כל הזמן, כבודו ראה פעם איך עובד חשמל, החשמל כל הזמן זה מעגל חדש. ולכן הרב בן ציון עליו השלום היה אומר שיש בזה כולה ויש בזה חומרה. לענייננו, מצות מכונה, חסר פה בכוונה לשם מצאת מצווה. למכונה אין דעת, אין כוונה. עוד דבר, כי שם העשייה שעושים את המצות מתייחסת הרי למי, אפשר להגיד לאדם שהפעיל את המכונה. ומי הפעיל את המכונה? בן אדם. ואז אין לנו שום בעיה, וזה נקרא לשמה. יש פוסקים שאמרו הפוך על הפוך, עדיף מצות מכונה מאשר מצות עבודת יד. למה? הם טוענים שמבחינת חימוץ, אתם יודעים שמניחים את המצה ללא הרבה פעמים, מי שהיה במצות של עבודת יד, המצות מונחות והם לא מספיקים להגיע אל זה. אני לא רוצה לנקוט שמות של בדץ מסוים שהרבה קונים אותו. אמר לי אחד שעבד שם, אומר לי הרב, ספק חמץ, ספק חמץ, אבל לא אזכיר את שמם. בכל אופן, במצות מכונה זה כל הזמן בפעולה, אין מצב שזה מחמיץ. ולכן יש כאלה טענו שעדיף מצות מכונה מאשר מצות עבודת יד. מה המנהג שלנו? אנחנו בנס ספרד, בשעה טובה בעזרת השם, שהחיינו וקיימנו, והנה מגיעים שוב לליל הסדר. רק אם אני חושב כמה אנשים בשנה שחלפה לא זכו להגיע,
כמה אנשים, כמה שאתה תעמוד בליל הסדר ותאמר שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, תכוון, תודה לבורא עולם, הגעתי. יש הרבה שלא הגיעו, צעירים, הרבה צעירים שלא הגיעו. מורי ורבותיי, מה אנחנו עושים לגבי המצות? המנהג שלנו בליל הסדר לאכול מצות עבודת יד, ועוד מעט נדבר איזה, אבל מצות עבודת יד. הכי חשוב זה המצת מצווה, זה השלוש, ארבע כזיתות חובה, יש מי שמחמיר חמישה כזיתות חובה בליל הסדר. אבל בשאר ימות החג, שבעת ימים, שאר הימים של החג, שמה אפשר לאכול בהחלט, המנהג שאוכלים מצות מכונה. עכשיו, מי שלא רוצה לאכול מצה בשאר הימים, לא חשוב זה מצות בליל הסדר, מצות... יש, אני לא מדבר על חולי צילק, אני לא מדבר על רגישים לגלוטן, על החבר'ה האלה שיוכלו את המינימום, את מה שהם צריכים, וזהו זה. שבת חול המועד, נכון, אין הכנה, מי צריך לאכול גם כן כזית. אין פה פתרון אחר. עכשיו, לגבי מצות עבודת יד, איזה מצות אנחנו אוכלים? מה המצות? חברים, קודם כל, הכותרת, אנחנו לא קונים מצות עבודת יד, אלא אם כן יש פיקוח וכשרות מהודרת. כשרות מהודרת. אבל אם איזה, אני אומר לכם, בואו, הייתי, הוזמנתי באיזה מושב ליד מבשרת, הם עושים, יש שם בית נקופה, לא משנה, ליד מבשרת, הם עושים מצות. הרב, תבוא, כולם בעלי בתים, אנשים טובים, לא כולם חיי דתיים, אבל בסדר. הגעתי, אני מסתכל, שומו שמיים, מי שמכניס את המצות למכונה חילוני, חילוני, והוא מזיע ומבסוט, וכן. מרן פוסק, אם מרן השולחן ערוך, מי שאופה את המצות, אם הוא מומר, אם הוא מחלל שבת בפרסיה, אסור לאכול מהמצות הללו. צריך אנשים שומרי תורה ומצוות, אנשים יראים ושלמים. אני אמר לכם, אני הייתי, היום הבוקר עשינו אפיית מצות, הייתי באיזה אפיית מצות פעם בדרום, יש איזה בדת מסוים שגם סומך עליהם, כל הבחורים כאלה, עכשיו זה בין הזמנים, אבל לא בחורי ישיבות טהורים, בחורי ישיבות כאלה פקה פקה מכילה אייפונים. אני ראיתי הוא מהכיס שלו אייפון, הוא בהפסקה מוציא אייפון. חבר'ה אלה, אני לא יודע אם הם לא... כבר אמר מי שאמר פסולים לעדות. בכל אופן, רבותיי, צריך קבוצה, חבורה. מה זה מצות חבורה? כולם אנשים יראים ושלמים שעושים את המצווה עם יראת שמיים, עם יראת שמיים. אבל אם הוא מחלל שבת בפרסיה זה בעייתי. אני זוכר אצלנו ביישוב במבשרת ציון לפני מספר שנים, מה כבודו שואל? לפני מספר שנים, כן, לא, אבל הוא היה המכניס לתנור, הוא היה מכניס לתנור, וגם אומר מרן, מי שלש את הבצק אסור שהוא יהיה מחלל שבת, מי שלש, מי שכל מתעסק. אז אמרו לי, איך נפגע בו? אז אמרתי להם שיעשה חורים. מה זה? מומר, חד משמעית מומר, שיעשה חורים במצות, זה גם בסדר, איכשהו, שיעשה את המקלות, שיתנו לו תעסוקה, אבל זה בעייתי לגמרי. בכל אופן, אני זוכר, יש כאלה שאופים מצות חבורה בבית, בסוג של בתים, ביחד, אומרים, בשביל מה נקנה, נעשה משהו טוב. אני זוכר, אצלנו ביישוב, היה פעם, היו המארצות, הם מכינים מצות, יש להם כמו מה שעושים פיתה דרוזית, מי שיודע מה אני מתכוון, ובגלל שזה עבה, פתאום הופכים אותו לצד השני, חושבים שהם מכינים לפות, והרבה פעמים הבצק היה נוזל מהצדדי שבכלל לא היה נאפה, לא הגיע אליו חום. צריך במצות, מצות שאנחנו עושים מאבן, מצות ברמת חום גבוהה מאוד, מכניסים בדיוק כמה שניות ומוציאים, ממש 2-3 שניות כבר מוציאים אותם, זה מהודר. אבל אם אני צריך להפוך את זה,
זה מה עשינו? ואחד בא דפק אצלי ערב החג פסח, הנה הרב זה בשבילך, חם משהו משהו, זה עם החומוס, זה עם החומוס הולך טוב, רבותיי. זה, לא רוצה להגיד חמץ, ספק חמץ בוודאי. ולכן, ברור לי שחמץ, אבל לא קונים... אני לא ידעתי מה אני עושה עם זה, איזה חמץ, אני החזקתי את זה כחמץ, עכשיו נכנס החג, איפה אני שם את זה? על הגדר ברחוב, זה הפתרון היחידי שהיה לי. בכל אופן, חברים, אני רוצה להקריא לכם מה שהרב בן ציון אבא שאול, זכותו תגן עלינו, כותב בספרו שוט אור לציון. הוא כותב, אין להתעסק באפיית מצות, אלא מי שהוא בקי במלאכה זו וזריז וזהיר. וצריך להעמיד מתעסקים מיוחדים לכל פעולה. יש קמח ויש מים. חדר קמח, חדר מים. אי אפשר זה שמתעסק בקמח, יתעסק לי במים. יש אחד שלש, אחד שאופה. כל אחד זה עבודה נפרדת לכל דבר. כותב הרב, מתעסק בקמח, מתעסק בבצק, מתעסק באפייה. ואם לא בקיים כראוי, קרובים הם להיכשל בחשש חמץ. ועדיף להם לקנות מצות מאפייה רגילות. תקנה רגיל, אתה לא יודע לעשות. התקשר אליי איזה ראש כולל, אומר לי, הרב, אנחנו עושים מצות, כמה מים לשים, כמה קמח, כמה זה, ראיתי שהוא רוצה, אמרתי לו, כבודו אף פעם לא אפה, נכון? אומר לי, לא, אנחנו החלטנו בקהילה, נעשה איזה יישוב במרכז הארץ. תראו, נשמה, תיקחו מישהו שמתעסק, וכבודו, לא נעים לי, תקנו, תקנו, תקנו כמה שקלים, תקנו מצות, אל תתעסק עם זה. אתה לא יודע, אל תתעדיף שלא. וכל שכן שאין לאפות מצות בתוך הבית, במקום שמצויים שם מאכלים, ויכול להגיע אבק קמח על המאכלים. ודי בכל שהוא קמח שיחמיץ, שעל ידי זה יבוא חס ושלום להיכשל באיסור חמץ. מוריי ורבותיי, זה ברור ופשוט, כל אלה שעושים חבורה ביתית, משפחתית, הפסח, לא, לא, לא לאכול את זה, לא לגעת בזה, אלא אם כן עמד שם מישהו. מה קורה הרבה פעמים ביישובים? אני רוצה לומר משהו, הרבה פעמים ביישובים אין להם רב, יש להם, הייתי באיזה מקום, לא אזכיר את שמם, כי אני יודע שהם צופים בנו. ובאמת, אנשים זהב, איזה יופי, איזה אנשים, הייתי שם בערב, באמת, בן פורת יוסף, ומכבדים, ואוהבים, ורוצים לשמוע, צמאים לדבר השם. אבל הרב שם, המכילה, אמרו לי, אז רמזתי לגבי, אומר לי, זה מה שהיה פה. אחד שיודע לקרוא בתורה, הוא יודע קצת לדברי מוסר אולי, זהו, זה מה שהיה לנו. אין לנו משהו. עכשיו, אחד כזה, שאני לא יודע כמה הוא בקי בהלכה, עושה להם אפיית מצות, ריבונו של עולם, מה המצות שהם אוכלים? אני לא יודע כמה הוא יודע, והוא מתקשר כל שתי דקות לשאול, רגע, אז כמה זמן יהיה בתנור? כמה זה יהיה חביבי? זה לא עובד ככה, תיקח, תזכרו, קחו תמיד חכם שבקי בזה, יעשה לכם אפיית מצות. בכל אופן, הרבה פעמים, לאחר שאופים את המצות, צריך לבדוק שהמצב יכול להיות, אם אדם קיבל או קנה בקשרות לא מציעה, תבדוק שהמצה היא אפויה כל צורכה. למה? אם לא כן יש חשש חמץ. למה אשכנזים לוקחים דיקטים? אשכנזים לוקחים, איך אומרים, ממש יבש. למה? כי ביבש זה אפוי כל צורכו. כך כותב הרב משנה ברורה, אין להם בעיה בדבר הזה. אבל ברגע שאתה לוקח משהו עווה קצת, נכון שמרן כתב עובי גדול, אבל של טפח, אבל הרבה פעמים אתה פותח את המצה, אתה מקפל, אתה רואה בפנים לא אפוי, לא אפוי, ריבונו של עולם, זה ספק של חמץ. מצה כפולה, שנייה אחת, מצה כפולה, הרבה פעמים אתה רואה שהמצה כפולה, מה זה אומר כפולה? לא הגיע אש, חום שמה, הרבה פעמים המצה נפוחה, נפוחה כי לא עשו חורים. אתה לא יכול להשתמש בזה, זה ספק חמץ, אם לא חמץ גמור. לכן להוריד, להוריד את זה, ואם יש לך ספק, קנית בדץ, ולא אזכיר את שמה, ויש כל מיני בדצים שאני לא יודע על מי סומכים. אם אתה יש לך ספק, אתה רואה שזה לא אפוי, אתה רואה שזה מנופח, אתה רואה שזה כפול, אדוני, אדוני, תוציא, תחתוך, אל תשתמש. בזה אל תשתמש, שלא יקב לך הלב, שילמתי, אני יודע ששילמת, אבל עדיף שלא ייכשל בפסח. עוד
כן. מה זה עובש? מה אומר? מצה יבשה. מצה יבשה. נו. כן, כן, בהחלט. בכל אופן, אנחנו צריכים כל הזמן לשם מצת מצווה לומר עוד דבר. אני רוצה לומר, האם יש מצות, אם אנחנו עוברים למצות מכונה, עד עכשיו דיברנו על מצות עבודת יד, מצות מכונה, האם מצה שמורה או מצה רגילה? מה זה אומר מצה שמורה, שזה יקר, 90-100 שקל לקילו? לא קילו, אולי 2.5, 3 קילו, לא יודע. מצה שמורה זה אומר מצה שנאפתה מקמח חיטה שנשמרו שלא יבואו במגע עם מים משעת הקצירה. לא נוגע במגע עם מים משעת הקצירה, זה מצה שמורה. האם אנחנו חייבים לקנות מצה שמורה או אנחנו יכולים לקנות מצות יהודה שעולה 30 שקל, מצות רגילות בלבד? התשובה היא כך, אומר מרן השולחן ערוך תפנון ג', החיטים שעושים בהם מצת מצווה, מצת מצווה, מה הכוונה? ליל הסדר, טוב לשומרן, שלא יפלו עליהם, על מי? על החיטים, על הקמח, מים משעת הקצירה, ולפחות משעת חינה, ובשעת הדחק מותר לקח קמח מן השוק. אומר לנו מרן השולחן ערוך, מצה שמורה, תחמיר, כן, מתי? במצת מצווה. מה זה מצת מצווה? ליל הסדר. אבל מה קורה בשאר ימות החג? אני חייב לקנות או לא חייב לקנות? לא חייב לאכול. אבל הוא רוצה לאכול מסכן, רעב. אומר מרן, לפחות משעת חינה, בשעת הדחק קמח מן השוק. זאת אומרת, היום המצות שלנו, הקמח הרגיל, שאופים איתו מצה רגילה, זה לא רגיל ממש מן השוק, הרבה פעמים משעת התחינה זה שמור. המקמח שלנו בכלל הוא עובר סוג של לטיטה שספק חמץ ספק לא. פעם היו משרים את זה במים, היום מעבירים על זה כיתור. הרבה יהודים שואלים, נשאר לנו שקיות קמח בבית, האם אנחנו יכולים למכור את זה בחמץ? התשובה היא כן, זה לא חמץ גמור בוודאי, זה ספק חמץ, זה לא חמץ גמור. אדם שנשאר לו קמח יכול למכור את זה בחמץ. פה אני רוצה ברשותכם לפתוח סוגריים. הרבה שואלים, האם אני יכול למכור חמץ גמור במחירת חמץ או לא? התשובה, אנחנו בני ספרד סומכים על המחירת חמץ שנעשתה כדת וכדין. כדת וכדין זה אומר, רשמת על הטופס בכתב קרי, לא כתב של פרופסור, כתב קרי, אתה כותב את השם שלך, את הכתובת, את הקומה, בדיוק איפה אתה גר, וגם לא לכתוב אברהם כהן ירושלים, מה הוא יעשה עם זה הגוי? צריך להיות רציני עם הדבר הזה. פעם היו מוסרים מפתח, פעם אשכנזים מציינים במחסן בצד ימין בארון, כל הכבוד, כל הכבוד, אתה יודע מה? כל הכבוד. למה? אנחנו מוכרים לערבים מאבו גוש. בכל אופן, אני הייתי מציע עצה טובה, אני לא יודע למה הרבנות לא עושה את זה, אבל להגיד לגוי תעשה מדגם. מה זאת אומרת? כל יום הוא נכנס לבית אחר, דופק משם מוחמד, אני באתי לקחת את החמץ. זה יראה שהמחירה היא לא מסחרה, המחירה היא רצינית, זה לא פקטיבי, זה מחירה אמיתית. אבל תדעו לכם, כשאתה מוכר, תקרא את הנוסח, תקרא לפני שאתה חותם, תקרא מה שאתה חותם, תקרא בדיוק איפה, שיהיה יותר רציני. יש כאלה עושים קניין, אנחנו לא צריכים קניין, אפשר גם דרך הטלפון. ועוד דבר, הערה, מצווה למכור את החמץ, אם אתה יודע שהוא מבוגר, הוא לא עלינו חולה, או שהוא לא בעניין, אם הוא לא מתנגד למחירה, תמכור בשבילו. לא לשכוח למכור במקום העבודה. ויותר מזה, מחילה שנייה, לא לשכוח למכור כבר. מה זה כבר? אנחנו מקבלים אין סוף טלפונים, ערב פסח. שלום, אפשר למכור את החמץ? לא. למה לא? לא, חלס. אבל אין, מכרנו, ישבנו עם הגוי, מה תמכור? אז מה נעשה? תלכו לרבנות הראשית, לא יודע. אבל למה להיזכר בסוף כל הזמן? יומיים, שלושה קודם, יום ראשון, תמכור. שנה שעברה, 800,000 שקל נשרפו באיזה חמץ. שמר לכם, בכל אופן, כן.
אני יודע, באבו גוש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אפשר, אפשר. אני אגיד לך את האמת, אנחנו יושבים עם הגוי, אנחנו אומרים לו תקשיב, במבשרת, אומרים לו תקשיב, גם אנשים מפה מהיישוב ששכחו, שכחו אתה כל החמץ שלך, ואתה, והוא משלם מקדמה. לא, זה חשוב לעשות איתו תנאי ברור. אני סיפרתי לכם בשנה שעברה, היה אחד הערבי, סיכמנו איתו, הוא הרים טלפון לשייך, להבדיל כמו רב שלהם, התקשר לשייך, אמר לו הם מוכרים לי פה ויסקי, מוכרים לי פה בירות, אמר לו אסור לנו לשתות אלכוהול, אתה לא יכול לקנות את החמץ, אמר לנו מצטער, קם והלך, קם והלך. אמרתי לו כל הכבוד לך, כל הכבוד, לא, אני נהניתי. אז אמרתי לו מה נעשה, הוא אמר תיקחו אחד חילוני, לקחנו ערבי חילוני, אחד שלא בדת, הוא לא בעניין, בסדר גמור. בסדר, גם יש מלא באבו גוש. לקחתי אחד, אמר לי וואלה אני שותה הכל. אמרתי לו, אמרתי לו מצוין, אותך אני מחפש. הבאנו לו מקדמה והוא משלם את זה ומזכירים, וכפי כל התנאים וההלכות זה בסדר גמור. אני רק מסכם, אם אני קונה לקנות מצה שמורה, מי שאין לו מצת עבודת יד שיקנה מצות שמורות, יוכל את זה בליל הסדר. מי שיכול להחמיר לקנות מצה שמורה כל החג, רבותיי, דיברנו על זה, הוצאות החג חוזר, הוצאות החג חוזרות, תאמין, ולכן תוסיף עוד כמה שזה, ותקנה כל החג מצות שמורות. והיה ואין ביכולתו, והיה והוא לא השיג, הוא גר באיזה מקום, יש רק מצות רגילות, יאכל את זה בכל המועד, לא צריך לעשות בלגן על הדבר הזה. מצות שמורות זה כמח שנשמר שלא ירדו גשמים ולא הגיע אליו טיפת מים משעת הקצירה. לא, לא עבודת יד. העבודת יד שכבודו קונה בבירור, בוודאות, זה כמח שמורה. זה לא כמו הפפושדו שהכמח שם רגיל. שם הכמח רגיל. אבל אנחנו מקפידים, מי שמקפיד רק על שמורה לא יכול לאכול פפושדו. הלאה. עבודת יד, אני מכיר כאלה שכל הפסח, כי הם לא סומכים על מצות מכונה, כל הפסח אוכלים עבודת יד. אשריהם ישראל, באמת אשריהם ישראל. ובמוצאי הפסח אוכלים מופלטה, כן? תוסיף את זה. כמח מצה, אישה שעושה עוגה לפסח, ופה אני חייב להעיר בעין, רבותיי, אל תקנו עוגות בחוץ בפסח, אלא אם כן באמת רמת כשרות גבוהה. יש שם איזה מפעלים שכל השנה עובדים על חמץ. אתמול התקשר אליי והוא מאזין לנו, משגיח מדן פנורמה באלת, ואני אזכיר, לא אזכיר את שמו, אזכיר אותו. הוא אומר לי, הרב תגיד לציבור שלא ילכו לבתי מלון בפסח. אמרתי לו נשמה טובה, אמרתי את זה ואני צועק את זה, הייתי בקיצור, לא, בקריאת מלאכי, אמרתי להם, חברים, לא לאכול בחוץ בפסח. למה לא? כי אני לא יודע, ריבונו של עולם, יש השגחה צמודה? לא, אני אומר לכם, כרבנות, אין השגחה צמודה כל הפסח. היה לי בסניף בארומה, במבשרת, היה חסר להם שמן, העובד, בלי להתבלבל, ירד למחסן, שמן חמץ, השתמש בזה. היה, הוא כל הזמן יכול להיות פשלות, אין משגיח, משגיח בפסח הוא עם המשפחה שלו, אז הוא מגיע לשעה שעתיים, נו מעלה, מעלה, ואיך הכשרנו, השתדלנו להכשיר, אבל אני בפסח כרבנות לא נותן תעודות מהדרין, מהדרין בפסח, אתה יודע מה זה אומר מהדרין? שכל מי שרוצה יכול לבוא, לאכול ולהיות רגוע, לא, אני לא רגוע. אני לא רגוע, יש כלים, אנחנו משתדלים להחמיר, אבל שוב, יכול להיות פשלות פה, פשלות שם, אין השגחה צמודה, נכון הרב יתרו? אני לא יכול. לא לאכול עוגיות, אלא אם כן רמת כשרות גבוהה, זהו. אל תיכנס איתי. פפושדו, אתמול ביסדים דיברתי וכמעט, אני אומר לך את האמת, חברים, אני אגיד את זה. אם זה מחלוקת, כדאי להחמיר.
מה יקרה? תאכל פפושטו במוצאי פסח, מה יקרה לך? תאכל מהיום, אני אקנה לך. מה יקרה? מה יקרה? חברים, אין כמו אדם שיכול להכין בבית סלטים. סלטים תכין בבית. תאמין לי, אם זה חומוס, אם זה חריף, בלי חומץ לימון, בלי מלח לימון, אם זה כל התחינה, תכין בבית. לא יקרה כלום. ואני אומר גם עוגות, ועל זה אני חוזר, עוגות, עוגיות כזה, שיקנה לחתחיל הקמח מצה שמורה. אם אין, לא יכול לקנות קמח רגיל. מלח לימון, חומצת לימון, הרב עליו השלום, הרב בן ציון עליו השלום, מאוד החמיר בזה. אני יודע שחכם עובדיה יקל, אבל לחתחילה אני חושב שכדאי להחמיר. בסדר. אין בעיה. האם מותר ספרדי? מותר לו לאכול מצות של אשכנזים? התשובה היא כן. מותר לבני ספרד לחתחילה. מה זה שויה? למה אתה קורא שויה? ספרדים לא החמירו בזה, זה חומרה שהביא אותה שערי תשובה, שאולי יש קמח על המצה, ואם תשים את זה במרק, יהיה חמץ. די, חלס. לא, אין בעיה בכלל. בוודאי, בוודאי. למרוח על זה חמאה, למרוח... דרך אגב, גם לאשכנזים מותר למרוח חמאה. למה? חמאה, אמר לי הרב וייטמן, אין בזה מים. אין בחלב של תנובה, אין מים. לפעמים שטיפה של הכלים, אבל אין מים בחלב. אבל תגידו לי, אבל החלב המקורי יש לו צבע קצת שונה. נכון, כי מוסיפים פה חומרי עזר, אבל לא מים, אין מים בחלב. אותו דבר בחמאה שיש לנו, ולכן אין בזה בעיה של... כתבתי את זה בספר על פסח, אין בעיה של שרויה בדבר הזה. דיברנו על אנשים שיש להם רגישות לגלוטן. גלוטן, יש חומר אנזים בגוף שמפרק את זה, בכל חיטה יש גלוטן, אבל הגוף שלו לא יכול לפרק את זה, וזה יכול לעשות לו הרבה בעיות. היום יש קמח שנטחן מחיטים שפותחו מיוחד ללא גלוטן, הוציאו את הגלוטן מהחיטה. דעת רוב הפוסקים, אם הוצאת את הגלוטן מהחיטה, זה לא יכול להחמיץ. אם זה לא יכול להחמיץ, לא יוצאים ידי חובה במצות כאלה. אז מה יעשו? יש שיבולת שואל. שיבולת שואל הכי פחות גלוטן. הכי פחות. אבל מה יעשה חולה לא עלינו ברמת רגישות לגלוטן שיש לו רמה גבוהה? אני מכיר כאלה, יש לי בקהילה, הוא לא יכולים גם לא שיבולת שואל. אנשים כאלה יכולים בדיעבד לקנות את הקמח חיטים ללא גלוטן. אבל זה לא יכול להחמיץ, הרב אוסנר יצא נגד זה. אבל מה הם יעשו מסכנים? תחשבו עליהם, אם ישבו בליל הסדר, מה יעשו? ולכן יהיה מותר להם. דבר אחרון, לפני שנדבר על הדברי הגדה, אמרנו שידוע שבני ספרד מותרים באכילת קטניות. פה אני רוצה לומר מילה אחת. כשאנחנו אומרים קטניות, מדובר כמובן על האורז, זה ראש הקטניות. יש את הדוחן, יש את הדורה, את החומוס, חילבה, טופו, כוסמת, כל אלה, כוסברה, גרגירים, כמון, לפתית, סויה, עדשים, פשטן זירעונים, צ'יה, קינוע, כל אלה, קצח, קרונפלור, דיברנו על זה בשיעור שעבר, המילן טירס, שועית וסומסום. אנחנו אין לנו בעיה עם הדבר הזה. מי שרוצה משתמש בזעתר, פה צריך זהירות, שיקנה זעתר עלים ויכין לו לבד. למה? כי הזעתר המקורי, הרבה פעמים יש בו גם כן קמח. ולכן צריך זהירות לקנות זעתר, מי שקונה בכשרות גבוהה, בכשרות טובה, לא לקנות כל דבר. היום אני גם לא אומר בדץ, רק בדץ, כי יש בדצים שהם רמת רבנות רגילה. אז לכן אני לא אומר בדץ. אני אומר, תשאל את הרב שלך איזה בדץ ותשמע אותו. אם זה יש בזה קמח, קמח זה לא חמץ אמנם, אבל טוב, טוב, לא יודע, שאלה, מי הביאה הסגולה הזאת כתובה, נכון? שישים את העלים, הנה, נתן לנו פתרון. אז בסדר, קונה עלים, מוכרים פה בחנניה תבלינים עלים. טוב, מוריי ורבותיי, כן. פרשת ויקרא, אנחנו קוראים השבת, בעזרת השם, מתחילים ספר חדש. אנשים מחפשים עצות איך להסתדר בחיי הנישואין. אנשים שנישואים,
10, 20 שנה וגם 30 שנה, הרבה פעמים לצערנו הרב אין, השלום בית לא הולך, אין רוגע. ככה השתמש יהודי לא מזמן, אומר לי הרב אין לי רוגע, מה הבעיה אשתו? ואשתו אומרת אין לה רוגע. בקיצור, יועצי נישואים עושים רווח על הגב של הזוגות הללו. איך אנחנו משיגים בבית אהבה ואחווה, שלום ורעות? יש אפשרות? כן. יש זוגות, הם לא אוהבים להתמודד, הם מתגרשים. הם בטוחים שהם ילכו, יעזבו, יתגרשו, יחכו להם מאחורי הבית מלא. חבר, אדוני, אף אחד לא יחכה לך, אף אחד לא יחכה לך, וחושבים שילקקו דבש, אולי זה נחמד, שבוע, שבועיים, הוא חופשי, חודש, חודשיים, אחר כך הוא כמו, תמחלו לי, גלמוד בתוך בית מסכן. לכן, פשוט, ויש כאלה זוגות, הם לא ברמה של להתגרש, אבל הם סוחבים. רבותיי, אפשר לעשות את חיי הנישואים, חיים הרבה יותר טובים. כך וכך החיי היום יום לא קלים. לפחות שבבית יהיה רוגע, בבית יהיה לך טוב, ותשאלו זה אפשרי? זה אפשרי. דבר אחד, אם בני הזוג, בן הזוג, בת הזוג, יסגלו לעצמם דבר אחד, מה הדבר? נקרא ויתור. הקרבה, לא יותר מזה, החיים שלכם יהיו הרבה הרבה יותר יפים. ברגע שאתה מבטר, אתה מקריב בשביל בת הזוג, או בת הזוג בשביל בן הזוג, היא אוטומט, זה כמיים הפנים אל הפנים, וחיים באהבה ואחווה. בהתחלה היא תבדוק, רגע, באמת הוא אוהב אותי? באמת הוא מבטר בשבילי? באמת הוא מקריב בשבילי? היא תיתן לך כפל כפליים, ואותו דבר הפוך. אבל אם אתה מקריב ואומר, בוא נראה אם מסתכל אחורה, זה לא יעזור. מה אני מתכוון? ברגע שאתה לא עומד על דעתך, יש הרבה פעמים, לא, אני אחליט, אני בעל הבית, אני רוצה, לא יגידו לי מה לעשות, יש כזה טבע שבן אדם הוא לא אוהב. זה סתם, הוא מציק לעצמו, מציק למשפחתו, ומפריע לילדים שלו, ועוד רגע, אני אסביר את זה. הגמרא אומרת במסכת גיטין, כל המגרש אשתו ראשונה, מזבח מוריד עליו דמעות. יש אומרים אפילו מזבח, הגרסה היא מזבח מוריד עליו דמעות. מה אתה רוצה מהמזבח? מה המזבח עשה? למה שהמזבח יוריד דמעות? שיורידו דמעות המנורה אולי, המנורה אולי סמל לשלום, למה המזבח? אולי הקרובים, פניהם, למה המזבח מוריד דמעות? אומרים בדרך מליצה, פעם אישה אחת הגיעה לבית הדין עם בעלה, רוצים להתגרש. הדיין אומר לה, גברתי, המזבח יוריד עלייך דמעות. היא אומרת לו, אני עד עכשיו הורדתי מספיק דמעות, עכשיו שהמזבח קצת יוריד, לא יקרה כלום, אני די, מספיק לי. רבותיי, זה אולי בהומור. בפרשה שלנו אנחנו קוראים אדם שחטא מביא קורבנות. כל הפרשה שלנו מלא קורבנות, קורבנות, מביאים על המזבח. למה? מה עשו אותם קורבנות? מה עשו אותם כבשים, אלים, פרים? מה אתה רוצה מהם? הרי שמואל כועס על שאול ואומר לו, מדוע חמלת על הצון החפץ להשם בקורבנות? מה צריך את הדבר הזה? אומר הרמב"ן, הרעיון של הקורבנות להמחיש לנו מה זה הקרבה. הבהמה מוותרת על החיים שלה בשבילך, אתה סומך את הידיים, תדע לך, היא במקומך, גם אתה תביא משהו לקדוש ברוך הוא, תקריב, תרגיש מה זה הקרבה. ומה אני מתכוון? אנחנו הרבה פעמים רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, הרבה פעמים אנחנו רוצים ישועות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לך, אבל תקריב משהו, תראה לי שאתה עושה משהו מעבר. לא, אני לא מסוגל, קשה לי, אני לא יכול להתגבר על היצר הרע. אומר הקדוש ברוך הוא, אוקיי, אז מה אתה רוצה ממני? אבל ברגע שמגיע בן אדם ואומר, לא, קשה לי ואני מתגבר, אני הולך, אני אעשה את זה עם כל הקושי, אומר הקדוש ברוך הוא, זה הקרבה. זה הקרבה, אחד כזה אני אתן לו. אותו דבר הפוך, גם כן בבני זוג להבדיל. ברגע שאתה קשה לך, עכשיו חזרת מהעבודה, אתה עייף, מת, כל היום, קמת מוקדם. הגברת אומרת לך, בוא צדיק, תסדר פה את הזה לפסח. אז יש לי שתי אפשרויות, או להתנפל, לצעוק, לא אכפת לך, רגע הגעתי, רעב, מת, עייף, מת, כל אלה. בסדר. אבל יש אפשרות להגיד לה, בסדר גמור, אין שום בעיה, אני אעשה את זה, בניחותה.
תוותר, תקריא, תעזור. אז עוד ברשותך כמה דקות תירגע. זה אחרת, הכל אחרת, הכל ייראה אחרת. שלום הבית, בבית תהיה אהבה ואחווה כפשוטו. אבל ברגע שכל אחד עומד על שלו, ברגע שאתה לא מוותר ולא מניח, כותב בספר החינוך על לבבות תלויים אחר הפעולות. אם מתי הלבבות מתקשרים אחד לשני, בין בני זוג, מתי אתה משיג אהבה וקרבה לקדוש ברוך הוא? מתי שאתה עושה פעולה? מה שאתה בא לבית הכנסת שחרית מנחה וערבית, בא לשיעורי תורה, אומר הקדוש ברוך הכל טוב ויפה, זה בסדר, זה חשוב. אבל מה קשה לך ואתה עושה? מה קשה לך ואתה מתגבר? זה הקרבה. זה בדיוק כל הספר שיש לנו שאנחנו נקרא בשבת, כל הקורבנות, הרעיון הוא דבר אחד בהקרבה. המזבח מוריד דמעות, כי המזבח אומר אני יודע מה זה להקריב, אני יודע מה זה קורבנות, וכואב לי שהם מתגרשים. למה הם מתגרשים? כי הם לא אוהבים להקריב, הם לא מוכנים טיפה לגלות גמישות לבן זוג. זה הגרוע ביותר. שימו לב, ידוע מפורסם מה שאומרים בעלי המוסר, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם אדם כי יקריב מכם. היה צריך להיות כתוב לא אדם כי יקריב מכם, היה צריך להיות כתוב תקריב ממך. מה זה מכם? אדם כי יקריב מכם, אומר לך ממך תקריב, אתה משלך. איפה אתה? מה אתה עשית? אתם יודעים, הרב בן ישחי אומר, אמרנו את זה אולי פעם, מלך עוזר ומושיע. למי הוא עוזר? אתה עושה על פי דרך הטבע, הקדוש ברוך הוא עושה איתך על פי דרך הטבע. אבל אדם שבא ועושה מעל הטבע, זה מושיע. שמה הוא מושיע, והוא מדבר על אסתר המלכה שנכנסה דווקא בזמן שהמלך אחשוורוש לא קרא לה. מוריי ורבותיי, מסופר על הבעל שם טוב הקדוש, זכותו תגן עלינו, נכנס לתלמידיו, היה תיש, התוועדות, ישבו, היו לו תלמידים גדולי עולם, והרב בעל שם טוב נכנס עם פנים חתומות, יעני לא בשמחה. ניסו לשמח אותו, ניסו לשיר, אולי הבעל שם טוב יעלה איזה חיוך, שום דבר. פתאום הגיע איזה כפרי פשוט, בעל הבית, הבעל שם טוב קם לכבודו וחייך. תלמידים גדולי עולם נפגעו, אז זה האדם הפשוט מגיע, הרב מחייך, הרב שמח, הרב קם לכבודו, ואנחנו יושבים פה ושום דבר הפריע להם. אמר להם הבעל שם טוב, תקשיבו טוב, היהודי הזה התגבר, עשה מסירות שהרבה שנים לא עשו. מה המסירות? מה עשית? תספר לנו. אמר להם היהודי הזה, והוא סיפר להם, אותו יהודי כפרי סיפר, אומר המצב שלו, ואוסף מפרוטה לפרוטה ואין בבית כלום. הגיע ערב חג הסוכות, הוא אומר לאשתו אני יוצא לעיירה, היה לו כמה פרוטות, היא הייתה בטוחה, הוא חוזר עכשיו עם סט תכשיטים בשבילה. הבן אדם חזר עם סקית, מה היה בסקית? אתרוג. הוא אהב מצוות ארבעת המינים שיהיה לו אתרוג משלו. בסדר, אשתו ראתה את זה עם כל הצער וגם העוגמת נפש. אתה רואה שהאישה כועסת, משהו אחר מפריע לה. לא מפריע לה שנשפך המים על הרצפה, מפריע לה משהו אחר. בעל חכם מבין את זה, קורא את זה בין השורות. ואשתו נושכת את האתרוג ופוסלת. אמר ריבונו של עולם, ככה אתה רוצה, ככה יהיה. ולא כעס. אני לא עכשיו בא להגיד אם הוא עשה טוב שהוא קנה בכסף שהיה לו או לא, מה קנה, אבל רבותיי, הוא התגבר, הוא יכל לכעוס, יכל להפוך, להריש, שום דבר. ברגע שאתה בבית שומר את עצמך, אתה בבית מתגבר, אתה בבית באמת מתעלה על עצמך, זה לא מגיע לך, כל השפחתל שאתה מקבל, אבל בניחותה. גם הילדים גדלים יותר בריא. מוריי ורבותיי, שאנחנו אומרים כהן גדול וחיפר בעדו ובעד ביתו, הוא חייב להיות נשוי הכהן הגדול. למה? למה אין כאלה שהם לא נשואים והם צדיקים קדושי עליון? כי רק אדם נשוי, ברוך הבא כבוד הרב, רק אדם נשוי יודע מה זה להרגיש את השני, מה זה לוותר. אני אסיים בדברי הזוהר הקדוש, נקי יהיה לביתו. מתי נקי יהיה לביתו? מתי ששימח את אשתו. אתה יודע מתי תהיה נקי? מתי תישון ברוגע? מתי לא יבואו עליך כל מיני עול מלכות ועול דרך ארץ, רשויות המיסים, לא יודע מה יפלו עליו? ושימח את אשתו. ושימח את אשתו. מוריי ורבותיי, בשורה, במילה אחרונה,
אני רוצה לומר משהו. אנחנו דיברנו על פסח, על כשרויות, מהדרין, מוציאים כל כך הרבה כספים. יש הלכה מפורשת בשולחן ערוך. אדם חייב לשמח את אשתו ברגל. לא ברגל, ברגל בחג. ישמח אותה, יקנה לה תכשיטים. לפני שאתה רץ לקנות עכשיו את הכשרויות ולהוציא הון תועפות, זה חשוב, אבל הלו, אל תשכח. וסיפרתי לכם פעם, ערב סוכות, אני ראיתי במו עיניי, אברך בא לרב עובדיה, הרב, יש את רוק זן מרוקאי, ומה אתה אומר, הם רוצים על זה הרבה, האם אני אשקנה את זה? התחיל להתפלסף עם הרב עובדיה. הרב עובדיה אמר לו, בקושי שמע אותו, אמר לו, לאשתך קנית תכשיט? זהו, חלס, הוא הבין את המסר, ירד בהר מהרעיון. בכל אופן, צריך להקפיד בדבר הזה, ואם יש שלום בבית, כל החג, בשמחה, באהבה, שלום ורעול, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, בכבוד כבוד הרב.